שהולך לקרות דברים טובים. היום הרת עולם, היום משהו טוב הולך לקרות. פלא גדול. יש לנו תפילה כזאת. יש לי עוד איזה מעשה קטן שאני אספר לכם, זה בסדר. סיפור שאני מאוד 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 אוהב. שהוא מזכיר לי כל פעם כמה, ברגע שאני מצליח להשתחרר מנזקקות, אני יכול להיות עם קול של אמת ושל כנות. זה סיפור שקראתי לפני כמה שנים, שהוא מעשה שמסופר על הבעל שם טוב הקדוש, הוא היה מספר את המעשה הזה לפני התקיעות בשופר. מעשה בנער אחד שהיה בנו של המלך. למלך היה ילד אחד, וזה היה הנער הזה. עוד כשהיה ילד קטן, לפני שהוא ידע עוד לדבר, היה לו את היכולת של לקרוא לאבא שלו בלי מילים. היה קורא לו בקול פשוט, הכי פשוט שיש. ואבא כשהיה שומע את הקול הזה יוצא מהילד שלו, הוא פשוט היה עוזב את הכל, עוזב את הבירוקרטיה, עוזב את המלחמות, עוזב את התכסיסים, וחוזר להיות פשוט כמו הבן שלו. הוא רץ אליו והוא רץ אליו, מרים אותו באוויר, ילד קטן בן 3 שנים, בן 2, והילד שאבא שלו מרים אותו, הוא מקבל את כל מה שהוא צריך. והזמן עבר והילד הפך להיות ילד פיקח, פיקח ושובב, עבר ככה עם הבריצה, והכיר את כל המחילות הכי קטנות שנמצאות בתוך הארמון. הוא היה יודע איך לברוח מהשומרים, בלי שהשומרים ישימו לב. הוא יודע איך לצאת מהארמון אל הממלכה, בלי שהשומרים ישימו לב, ולחזור בדיוק לפני ארוחת צהריים, מאחד מהבורות שהוא חפר בחוכמה. הזמן עבר והילד גדל, כשהגיע לגיל 15, אבא קרא לו לשיחה, ואמר לו, שמע, בני היקר, אני אוהב אותך, אתה הדבר הכי יקר שיש לי בחיים, אבל אני רוצה להעניק לך את המלכות בעודי חי, ואני מבקש שתצא למסע, לדרך החיים. כי מלך חייב להיות בעל הידע של להכיר את כל העולם שלו, לכן לך ותלמד את כל השפות של העולם שלך. העולם שלך הוא גדול, יש בו 70 שפות, תלמד את כולם. ותלמד 10 מיני חוכמות, וכשתלמד, תחזור ותדע את החוכמות ואת השפות, תחזור לפה ואני אקבל אותך בידיים פתוחות, ותוכל להיות המלך. וכך הילד הזה הוא יוצא למסע, מנער הוא גדל, והשרים הגדולים והמלך ליוו אותו עד גבעה מסוימת ונתנו לו צידה לדרך ובגדים של מלכות ובגדים להחלפה, אבל המטבעות החליפו את עצמם במטבעות אחרות של מדינות אחרות, והבגדים החליפו את עצמם בבגדים של אנשים זרים ממדינות זרות. לאט לאט הוא למד 70 מיני שפות שונות. הזקן צמח והשיער גדל, והשפות שבתוכו השתנו משפה לשפה. לא הייתה שפה שהוא הניח ולא הייתה חוכמה שהוא השאיר בצד. הסקרנות שלו והתשוקה שלו לגדול הלכו וגברו. עברו 20 שנה והוא הגיע לגיל 35, שוטף את הפנים שלו בנהר ורואה שהוא כבר איש. החליט לקחת את הסוס החדש שהחליף אותו לפני שנה, ולרכב וחזרה לממלכה שלו. הוא חזר לממלכה שלו, שמח ויודע 70 שפות. רק הייתה שפה אחת שהוא שכח. את
את שפת האם שלו. הוא מגיע לממלכה, הוא מזהה אותה כמו את כף ידו, הוא פוגש את האנשים שם, מחייך אליהם, והם מחייכים אליו, כי הם אנשים שמחייכים. הוא לא זוכר את האנשים האלה, אבל אנשים נחמדים. הוא רואה את השומרים, והוא מנסה לשאול אותם, איך, מתי יכול בדיוק להיכנס לארמון, לפגוש את אבא שלו, אבל הם לא מבינים אף שפה שהוא מדבר. הוא מנסה לדבר איתם בשפת האם, אבל הוא לא זוכר. מתחיל להתעצבן עליהם שהם לא מבינים אותו, והם מתחילים להתעצבן עליו שהוא לא מובן. הם לא בטוחים הוא משוגע או גנב או איזה איש בעייתי אחר, אולי מרגל, ונוצרת שם איזה תגרה של כאב, של פציעה, של חוסר הבנה, של חוסר תיאום, של אכזבה עמוקה. הוא הגיע כל כך תמים אחרי 35 שנה והצליח להיות אדם פגוע בכמה דקות. ראה עוד כמה שומרים והבין שגם הם הולך לחטוף מכות אגונות, והבין שהוא כבר לא יכול לגשת יותר לארמון של אבא שלו. הסתובב בין האנשים שנמצאים בממלכת ילדותו, והוא לא מבין מילה מה שהם אומרים. אין לו כוחות ללמוד מחדש את השפה הזאת. זה לא נשמע לו הגיוני עכשיו להתחיל ללמוד את הכל מההתחלה. זאת השפת אם שלי, זה הבית שלי. ואני מרגיש זר. זה לא שלי. הלב שלו התמלא בשנאה ובכעס. באכזבה מעצמו, באכזבה מהעולם. הוא ישב בחצות לילה עם הראש בתוך הברכיים שלו, מרגיש כל כך קרוב לאבא שלו ורחוק מאי פעם. לילה פתאום עלה בליבו מחשבה. הוא אמר לעצמו, באמת את השפה שכחתי, אבל יש משהו בפנים שאני לא אשכח לעולם. יש קול פשוט שאני לא אשכח אותו אף פעם. הוא הסתובב ליד הארמון והוא מצא שם בור שילד בן 5 חפר אותו כשהיה צעיר, בקפידה גדולה שאפילו השומרים הכי ותיקים לא יודעים על הבור הזה, והצליח להשתחל ילד קטן בן 35 בבור שהוא קצת קטן עליו, אבל איך שהוא הצליח להיכנס לתוך המרחב של הארמון. הוא התגנב והתחבא מתחת לחלון של אבא שלו. הוא ידע שיש לו הזדמנות אחת לקרוא בקול פשוט, עד שהשומרים יתפסו אותו ויפגעו בו ואולי אפילו יהרגו אותו. הוא עמד מתחת לחלון וקרא. Oh.
השומרים שמעו את הקול הפשוט ומיד רצו אליו, עסקו אותו באזיקים, קבלו אותו בכבלים. הוא קיבל מנה אגונה של כאב, של ביזיון ושל מכות, אבל אבא הספיק לשמוע את הקול: האם זה אתה בני אהובי? הוא מיד קם, שם את הכתר על הראש, לבש את החלוק שלו ורץ למטה לגינת אגוז. מיד הוא נזף בכל השומרים שבעולם, והוא רץ ורץ וחיבק והרים באוויר, לפחות ניסה, ילד קטן בן 35 שנים. פלא גדול. בעל שם טוב הקדוש היה מספר את הסיפור הזה לפני התקיעות בשופר, כי זה הסיפור של כולנו. התסכול הזה, האכזבה הזאת, שאני לא זוכר איך עושים את זה, איך מדברים, איך מתגשמים פתאום, איך עושים את זה. זה אמור להיות כל כך פשוט, אבל זה כל כך מסובך, כי יש דברים שהם פשוט נמנעים ממני מלהבין. אל תעזוב את הגוף שלך, את הנפש שלך, זה חלק בלתי נפרד ממך, תאהב אותם. אל תעזוב את הסיבוך של החיים שלך ואת המורכבות שלך, כי זה חלק בלתי נפרד ממך. אבל תסכים להיזכר בקול הפשוט, ותוכל לקבל בחזרה את ההדרכה שלך למה הצעד הבא. איזה זכות ענקית.